תגידו, כיסאות, זה רק עניין של פוליטיקאים? חשבתם פעם על זה שאנחנו מאוד מאוד אוהבים את המקום שלנו? אם אנחנו נמצאים בבית כנסת ומתפללים, אנחנו תמיד בתפילה הבאה נחזור לאותו מקום שהתפללנו בתפילה הקודמת. אם היינו באיזשהו כנס ויצאנו להפסקה, אנחנו נחזור חזרה לאותו מקום שהתיישבנו. מה מושך אותנו כל כך במקום שאנחנו ככה תמיד חוזרים אליו? מה מושך אותנו למקום שהכרנו רק לפני שתי דקות, כאילו הוא ירושה שלנו מאבות אבותינו? חשבתם על זה פעם? מכירים את הסיטואציה שתלמיד נכנס לכיתה באיחור ומגלה שמישהו כבר ישב במקום שלו? מה הוא יעשה? הוא יתחיל להפריע לשיעור ולריב איתו, או שהוא פשוט ימצא לעצמו מקום אחר? לרוב האנשים מאוד קשה לוותר על המקום שלהם. אני זוכר שבאחת השבתות של אתר ישיבה שהרגענו, הייתה שבת מאוד גדולה ועמוסה עם מאות אנשים. המצרים בחדר האוכל הכינו מספיק מקומות לכולם. אנשים נכנסים, ממלאים את השולחנות, ואנחנו מגלים שחסרים מקומות. מה קרה? הסתבר שבחלק מהשולחנות השאירו חורים שמשפחות עם 4-5 נפשות לא יכולים לשבת. ניסינו להזיז אנשים, פשוט בלתי אפשרי, אנשים התחילו לאכול, מצב לא נעים. למחרת אמרתי למצרים, אתם תעמדו בכניסה, תכניסו את האנשים, תמלאו את השולחנות, שישבו לא במקום שהם ישבו אתמול, שישבו במקום חדש ככה שיתמלאו השולחנות, שלא תיווצר בעיה. המצרים אמרו לי, אין סיכוי, כל אחד אתה תראה, במקום שהוא ישב אתמול, הוא יחזור לשבת גם היום. באמת ככה היה, היה מאוד מאוד קשה, התעקשנו, אבל ברוך השם העניין נפתר. אבל באמת אנשים נצמדים מאוד אל המקום שלהם, למקום שהם ישבו בו קודם. המקום הוא חלק מהמציאות הרוחנית שלנו, ולכן הוא כל כך משמעותי לנו. הגמרא במסכת ברכות אומרת, כל הקובע מקום לתפילתו, אלוקי אברהם בעזרו. גם אברהם אבינו קבע מקום לתפילתו, וישכם אברהם בבוקר אל המקום אשר עמד שם, לאותו מקום שהוא עמד בו אתמול, שהתפלל בו אתמול. המהר"ל אומר שמקום קבוע לתפילה, הוא בעצם מראה שהתפילה שלנו היא קבועה. כשהתפילה שלנו היא קבועה, בעצם זה מבטא את זה שהקשר שלנו אל הקדוש ברוך הוא קבוע. כל זה בגלל המקום הקבוע. הקדוש ברוך הוא נקרא המקום, וחז"ל מסבירים לנו שזה בגלל שהוא מקומו של עולם, ואין העולם מקומו. המקום נותן לנו יציבות, חוזק, קיום. כמו עץ שנטוע באדמה חזק, וגם אם יש רוחות חזקות, הן לא יכולות להזיז אותו. זה המקום שלו. מקום זה מלשון קיום. לכל אדם יש את המקום המיוחד לו. אין לך אדם שאין לו מקום, ואין לך דבר שאין לו שעה. הדבר הזה נובע בעצם מתוך זה שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו מתוך אור אינסוף, מתוך אינסופיות אלוקית, עצומה. הוא ברא וצמצם אותנו לתוך עולם, עולם שנמצא תחת מקום ותחת זמן. המקום והזמן, המצמצמים הללו, הם אלה שנותנים לנו את הקיום. בלי זה, היינו פשוט כולנו חלק מהאינסוף הזה. הצמצום הזה אל המקום ואל הזמן, הוא המציאות שלנו, הוא הקיימות שלנו. לכן יש לנו רגש כל כך מיוחד אל המקום. לכן אנחנו נדבקים אליו ונצמדים אליו. זה המציאות שלנו פה. כלומר, הרגש שלנו אל המקום נובע מאיזשהו חיבור רוחני עמוק פנימי. אבל מהרגש הזה אנחנו צריכים לשים לב שלא יצאו גם מריבות וסכסוכים. אנחנו צריכים קצת גם להוסיף את השכל. לדעת ולהכיר שיש לנו רגש טבעי כזה, ולדעת לשלוט בו. לא להתחיל לריב עם מישהו על המקום שתפסתי רק לפני 5 דקות. לדעת בתבונה, רגע, באופן טבעי אני מאוד רוצה את זה, אבל להשתמש בשכל ולדעת גם לוותר קצת. אז בהצלחה לכולנו עם המקומות ובעבודת השם.